אוקיי, בוקר טוב. שמי אריק קליין, נדבר היום על הזיכרון הדיגיטלי. בואו נחשוב על חייזר. ביקר פה בשנות ה-80 וחזר אחרי 20 שנה לכדור הארץ. מה הוא רואה? 1988. לא אינטרנט, הוא רואה כאן, שומע מוזיקה באמצעות סבא שלי שכזה. מכשיר גדול. סבא? כן. אוקיי. היום שומעים מוזיקה. ועדיין משתמש בו, זה מוזיקה. היום שומעים מוזיקה. שמישהו יבוא לסדר. שומעים עכשיו? כן. אוקיי, היום שומעים מוזיקה באמצעות הנגן. פילים, תמונות. פעם במצלמה, 36 תמונות, מי שהשקיע הרבה אולי קיבל קצת יותר, יקר מאוד, הרבה זמן לפתח. היום אנחנו רואים, אפשר לשים מעל 5,000 תמונות, אם זה 16 ג'יגה בייט, כמובן היום גם יש 32 ג'יגה בייט, הרבה תמונות בשטח קטן. 1988, פלופי דיסק, נפח שלו כמעט בגודל של מסמך, מי שרצה לעשות ספרייה של מסמכים, הרבה שטח אחסון של פלופי דיסק. היום ב-USB דרייב, 4 ג'יגה בייט, 8 ג'יגה בייט, אפשר לאחסן אלפי מסמכים. וכמובן, כשמסתכלים על טכנולוגיות אחרות שקיימות היום, מסתכלים על ה-CD, DVD, בלו-ריי, כל הדברים האלה, שגם להם יש צפיפות די גדולה, בעתיד הנראה לעין, כנראה בתקופתנו, יוחלפו גם על זיכרונות מסוג פלאש, ונושא ההרצאה היום בעצם זה להבין יותר את הזיכרון מסוג פלאש, מה מאפיין אותו, איך מייצרים אותו ולאן הוא הולך. היום זיכרון מסוג פלאש, כמו שראינו מקודם, נמצא בנגנים, בטלפונים הסלולריים ובמחשבים. מחשבים ברמה של SSD יחליפו את ה-hard drives. כבר היום זו מגמה שכולם מתכוננים אליה, כולם מנסים ללמוד אותה. יש עדיין קשיים. אחד הקשיים זה שעדיין זה יקר מדי, וכולם מחכים לירידת המחירים של הזיכרונות מסוג פלאש, עד שהם יהיו תחרותיים מול ה-hard drive. איך יחסנו פעם? וזה מתחילת העידן הדיגיטלי. אבא שלי עבד במחשב כזה. אני רואה שהיום זה יום נוסטלגיה. כן. אז אנחנו רואים פה כרטיסי ניקוב. כשאני למדתי בטכניון זאת הייתה השיטה היחידה. כן, כן, היה חדר מרכזי, היית מביא כאלה כרטיסים, מנקם אותם שעות. כן, בסוף יש לך בניין. טעות שם. בסוף יש לך טעות באחד. לא, יש לך טעות ולך תמצא אותה. כן. נכון. יש כאן סרטים מגנטיים. מי שהיה בצבא, את המחשבי קידוד, גם זה סלילים שלמים של זיכרון בצורה של נייר, ודברים נוספים שאפשר לראות פה. איזה סוגי זיכרונות יש? זה המשך בעצם של מה שהייתי מתחיל. יש זיכרון נדיף. זיכרון נדיף זה זיכרון שלא מצליח לשמור את התוכן שלו לאחר שמנתקים אותו מהחשמל. כלומר, הוא מתנדף מיד כשמנתקים אותו מהחשמל או מהבטריה או כשמכבים. הסוגים שיש היום הכי פעילים זה סטטיק רם ודירם, דיינמיק רם. יש זיכרונות בלתי נדיפים, שזה ה-read only memory ו-flash memory. שניהם מבוססי שבבים, סמי-קונדקטורס, ונדבר היום יותר על המשמעות של סמי-קונדקטורס ומה העולם הטכנולוגי הזה. ויש סוגי אחסון בלתי נדיף, שגם זה בלתי נדיף, כלומר זה שומר את הזיכרון לאחר שמנתקים אותו מהחשמל, אבל זה טכנולוגיות אחרות, אנלוגיות כמו שאיציק אמר, או טכנולוגיות אחרות, אופטי, CD, DVD, מגנטי וכרטיסים מלוכדים. זיכרון בלתי נדיף, שגם כשאומרים זיכרון בלתי נדיף, אם אני אייחס את זה להרצאה של איציק, זה זיכרון שיש לו data retention, או יכולת לשמור את המידע שלו
הרבה זמן. גם כשמנתקים אותו מהחשמל, אבל גם כשהוא מנותק, הוא יכול לשמור את זה הרבה זמן. מה שאנחנו רואים כאן זה ספר. זיכרון בלתי נדיף בעליל. מגנטיק מידיה, אופטיקל מידיה, והיום אנחנו נדבר על האלקטרוניק מידיה, שזה זיכרון היחיד מהסדרה הזאת שמבוסס על שבב של סיליקון או שבב של סמיקונדקטור. את זה? בבקשה. בבקשה. כמה זמן נשמר הזיכרון? ברם, כמו שאמרתי, זיכרון נדיף, Random Access Memory, זיכרון יכול להישמר פחות משנייה. מכבים אותו, הזיכרון נעלם, הקבל מתפרק, הזיכרון נעלם. פלופי דיסק, בערך אחרי 3 שנים מתחילות בעיות. CD, DVD, בטח לכל אחד מכם יש את האוסף שלו עם הסרוטה או עם הבעיות שהמגינה משתבשת. פלאש ממורי בתנאים מסוימים יכול להחזיק גם 100 שנה. אבי, אפשר לשאול אותך שאלה? כן. בעיה, כאילו, הנושא של כמה זמן זה יחזיק, בפלאש למשל, זה עוד לא ברור, שעוד לא ניסית את זה. לא, אנחנו עושים בדיקות אמינות באופן מאוד אינטנסיבי. אנחנו יודעים בדיוק באיזה תנאים, ויש תנועה של מספר תנאים, שאם אתה שומר את זה בכתיבה, סייקל של כתיבה מחיקה, טמפרטורה מסוימת, מנגנון ECC, correction code מסוים, אתה יודע בוודאות די גבוהה מבחינה סטטיסטית, ש-99.999% מהרכיבים יצליחו להחזיק מעמד שנה או 10 שנים או 50 שנה, תלוי בתנאים שבהם אתה בוחר את זה. עכשיו, תכף נסדר את זה, אבל מה הבעיה שאתה מפנה לה? כשהולכים לטכנולוגיות מתקדמות, עוד לא ברור בטכנולוגיות מתקדמות מה באמת היכולת של השימור מידע. ומה חומרה שתהיה... נכון. אבל בטכנולוגיות שיש היום שנמכרות, זה נמכר תחת גוארנטי מלא, עם קוול פלן מלא. מה שמיוחד בשקף הזה, שגם הרם וגם הפלאש ממורי מבוססי שבבים, אנחנו רואים שעל אותו שבב אפשר בצורה מסוימת לייצר זיכרון נדיף, שיש לו תכונות אחרות שהן מאוד חשובות. הוא מאוד מאוד מהיר באינטראקציה שלו עם הפרוססור, עם המעבד. ואפשר גם לייצר זיכרון על שבב בטכנולוגיה דומה. אפשר לייצר זיכרון פלאש שיכול להחזיק מעמד שנים רבות. יש עוד דוגמה לזיכרון בלתי נדיף. גם זה זיכרון בלתי נדיף. אנחנו רואים כאן אבן, כתב חריטה באבן, נשמר אלפי שנים מתקופת המצרים. בהחלט שייך לקטגוריה. זה לא אלקטרוני, זה לא דיגיטלי, לא אנלוגי, אבל זה צורה שבה דברים נשמרים. זה מוכח. זה מוכח, כן, במשך שנים בכל מיני טמפרטורות. גמרנו את ההקדמה של סוגי הזיכרון, נדבר על מוליכים למחצה או על שבבים. זאת תעשייה של 260-270 מיליארד דולר שנתי. על מנת לייצר שבבים צריך בתי חרושת מאוד מאוד גדולים, יקרים ומסובכים, שנקראים פאב. אנחנו נראה תכף סרט שמראה איך זה נראה. ובתוך הסמיקונדקטור מרקט אנחנו רואים את האינטגרייטד סירקוט, אנחנו רואים כאן למשל מייקרו פרוססור, זה הפנטיום, המעבדים של אינטל AMD, זה עולם המייקרו פרוססור, עולם ה-ASIC זה עולם הקונטרולרים, והממורי זה הערוץ שבו אנחנו נמצאים, בתוכו נמצאים זיכרונות בלתי נדיפים, זיכרונות נדיפים, כשהנדיפים זה DRAM ו-Static RAM. בכל מחשב היום, כל אחד שיש לו את המחשב השולחני או הלפטופ, יודע בדיוק אם יש לו 2 ג'יגה-בייט או כמות אחרת של DRAM, והזיכרון ה-non-volatile כולל את ה-NAND, את ה-NOR ואת עולם ה-EEPROM. מה שמיוחד בשקף הזה, זה שהעולם הזה יש לו זיקה ישראלית מאוד מאוד גבוהה. אם אנחנו מסתכלים על השמות הגדולים שתרמו לתחום הזה, מתחיל בדוב פרומן מאינטל, ימצא את ה-EEPROM, את אותו תא זיכרון, floating gate, שהוא הבסיס לזיכרון הבלתי נדיף בכל המשפחה שאנחנו רואים פה. דוב מורן, אלי הררי, בועז איתן, שמות שהשפיעו על התעשייה הזאת, כל אחד בתחומו. משום מה, יש כאן איזשהו קלאסטר ישראלי שבנה את השוק הזה.
בואו נדבר על מושגי יסוד. העולם נעשה קטן יותר. אם מסתכלים על ציפורן, הגודל שלה הוא בערך סנטימטר. פלוס מינוס סדר גודל של סנטימטר. אם מסתכלים על שערה, מה עובי של שערה? 6 מי? 20 ננומטר, 0.1 מילימטר. זה שערות דקות במיוחד, כן. בין 60 ל-100, כן. מיקרון, גודל של וירוס. מיקרון אגב זה מיליונית המטר. זה 10 במינוס 6 של המטר, זה גודל של וירוס. מולקולה, 10 במינוס 9 של המטר, גודל של מולקולה. כל עולם הננוטכנולוגיה בעצם מבוסס על סדרי גודל של ננומטר, ואטום זה גודל של, סדר גודל של אנסטרם, 2.8 זה קוטר האטום, זה 10 במינוס 10. כלומר, כשאנחנו מדברים על עולם הננוטכנולוגיה, אנחנו מדברים בעצם על עולם של ננומטר, 10 במינוס 9, כאשר העולם הולך ומתמזער. רק לפני כ10 שנים עדיין דיברו במיקרונים. טכנולוגיה של שבבים הייתה 1.5 מיקרון, 1 מיקרון. היום אנחנו מדברים על עולם של ננומטר, טכנולוגיה של 30 ננומטר, 20 ננומטר בעוד שנה, וזה הולך ומתמזער במהירות. תוך 3-4 שנים הקנה מידה יהיה ברמה של אנסטרומים. זה מראה באיזה קצב הטכנולוגיה מתמזערת, וכמובן כשהטכנולוגיה מתמזערת, אפשר לדחוס הרבה יותר ג'יגה-בייטס, הרבה יותר capacity לכל שבב, וכמובן שהעלות הרבה יותר נמוכה. כן. הרי בשלב מסוים נגמר, אין יותר קטן ללכת, כי לאטום בודד אין מוליכות או חוסר מוליכות או תכונות כאלה. נכון. וזה בדיוק התחום שאנחנו מתעסקים בו, ואני מקווה שבסוף ההרצאה נוכל קצת לדבר על זה. אנחנו צריכים לאשר גם משהו לדור שלכם. אין ברירה. ואני מניח שמהדור הזה, שבעוד 20-30 שנה יהיה משפיע, יהיו פריצות דרך ברמה של פיזיקה, כימיה, הנדסת חומרים, הנדסת אלקטרוניקה, אולי שילוב של כל הדברים, אולי שילוב עם ביולוגיה, על מנת באמת להמשיך למזער את ה... כן. זה לא גודל של שבב, השבב עצמו הוא בערך בגודל של סנטימטר מרובע, 2 סנטימטר מרובע. הננומטר זה מידה, מה שנקרא critical dimension, זה מידה אופיינית, שזה המידה הקטנה ביותר של איזושהי סטרוקטורה של הטרנזיסטור שיש בשבב כזה. תכף נראה דוגמאות. עוד כמה מילים לגבי טראבייט, ג'יגה-בייט. כמה זה מגה-בייט? 1024 מה? קילובייט. 1024 בייט. בייטס. לא, 1024 קילו. אני מדבר על מגה-בייט. נכון, זה מיליון בייטס. 10 בשישית. כמה זה ג'יגה-בייט? זה מיליארד. מיליארד בייטס. בסדר? מיליארד בייטס. כמה זה טראבייט? איפה אני יודע? 10 ב-15? 10 ב-12, נכון. פטאבייטס, 10 ב-15. מה בא אחרי פטאבייט? אחרי פטא. אקסה. אקסה זה 10 ב-18, ואם אנחנו מסתכלים על וייפר... מה זה? היום על וייפר כזה, שמיוצרים עליו בסביבות 300-400 שבבים, יושב מעל טראבייט אחד. תכף נראה גם מה הוא מסוגל לעשות טראבייט. לפני שנדבר על טראבייט, מה זה? שערה. שערה. עובי שלה 65, תלוי אם זה בלונדיני, ג'ינג'י או שחור. העובי של השערה. זה משתנה. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שבבים, זה שבב, זה שבב, זה שבבים בקומות, כשהם מחוברים על ידי חוטי זהב, על מנת לייצר מוליכות חשמלית משבב לשבב, והחוצה לכיוון האיו. כך שאנחנו רואים כאן את המידות של שערה מול חוטי זהב. על וייפר כזה יש מיליוני
כלומר, לא על ופר כזה, אחרי שמפרקים את השבב ובונים את הצ'יפ, יש אלפי קווים כאלה שמיוצרים במכונות שתכף נראה אותם. למה זה הכל? תכף נדבר על זה. קצת על קילובייט. קילובייט זה דף מודפס. זה בערך הגודל של קילובייט. מגabייט, או 5 מגabייט, כל העבודה של שייקספיר, כל הספרים שתופסים כמעט מדף שלם, זה גודל של 5 מגabייט. ג'יגabייט זה מסעית מלאה ספרים, וטראבייט, 10 טראבייט זה ספריית הקונגרס, שנחשבת היום לספרייה הגדולה ביותר. כלומר, כל ספריית הקונגרס יושבת על בערך 10 פרוסות כאלה. אולי 8, בגלל שהטכנולוגיה ממשיכה להתקדם. בואו נסתכל על הסיליקון, זה אותה פרוסה. בואו נראה קצת דוגמאות. זה פרוסה של 6 אינץ'. רואים את הקוטר? 6 אינץ' או 15 סנטימטר. כאן יש לנו פרוסה של 8 אינץ' או 200 מילימטר, וכאן יש לנו פרוסה של 300 מילימטר. כל 10 שנים, בין 10 ל-12 שנים, מגדילים את רדיוס הווייפר, זה נקרא ווייפר, על מנת לאפשר הורדת עלויות, על מנת לאפשר יותר שבבים על אותו ווייפר. כאשר עצם העובדה שעוברים מ-6 אינץ' ל-8 אינץ' ל-12 אינץ' בעצם מאפשר הורדת עלויות ושיפור תהליך הייצור. אם מסתכלים לתוך הווייפר, כן, עכשיו, שומעים? אם מסתכלים לתוך הווייפר, נעשה שוב את זה, על כל ווייפר יש ריבוע קטן. כל ריבוע כזה זה שבב. זה שבב של זיכרון, רואים שהוא מחולק לשני פליינים או שני משטחים, וכאן נמצאים הטרנזיסטורים של הזיכרון באמצע, וכאן זה מעגלי השליטה והבקרה של השבב. אם מסתכלים עוד פנימה, ואני עכשיו חוזר לשאלה שלך, זה שורה של תאי זיכרון מחוברת, כאלה יש על שבב בסביבות 16 מיליארד. כלומר, אם אנחנו חוזרים חזרה לשבב הזה שגודלו בערך 1.5 סנטימטר או סנטימטר, אם מסתכלים במיקרוסקופ אלקטרוני פנימה לתוך השבב הזה, אנחנו רואים בסביבות 16 מיליארד היום של כאלה טרנזיסטורים שמסודרים בצורה מסוימת, כאשר המרחק בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת הוא 30 או 40 ננומטר. כלומר, כשמדברים על טכנולוגיה של 40 ננומטר או 30 ננומטר, מדברים על המרחק בין יחידת טרנזיסטור אחת או אורך התעלה של כל טרנזיסטור וטרנזיסטור. כאלה יש 30 או 40 ננומטר, תלוי בטכנולוגיה, מכפילים את זה ב-16 מיליארד טרנזיסטורים כאלה, שהם תאי זיכרון, והם מקבלים שבב של בערך 1.5 סנטימטר על סנטימטר, מכפילים את השבב הזה בסביבות 400 שבבים, והם מגיעים לזה. מי שמבין את זה בעצם מבין את כל התורה על רגל אחת. כן. למה זה בדיוק, איך זה קבעתם כמה מילימטר זה? אוקיי. יש 3 קריטריונים עיקריים להגיע לזה. קודם כל, הפיזיקה. על מנת לשלוט כאן, במרחק הזה, צריך לשלוט בכל הפרמטרים הפיזיקליים של משטר האלקטרונים, של חוזק השכבות השונות שיש כאן, של היכולת לנהל את זה חשמלית. זה הצד של הפיזיקה, לשמור על ביצועים ועל אמינות. הצד השני זה הצד של המכונות. בסופו של דבר, הגורם המקביל בלהתקדם מדור לדור, זה הפיתוח של המכונות, במיוחד מכונות הליטוגרפיה, או מכונות הציוד האופטי, שמאפשרות להגיע לרזולוציות כאלה. עכשיו, המכונות שמשתמשים בהן היום, מכונות הליטוגרפיה, הן מכונות של 193 ננומטר, שזה ה-C של הרזולוציה האופטית שאפשר להגיע אליה, ועל מנת להתקדם הלאה לכיוון ה-19 ננו והלאה, הולכים למכונות של Extreme UV, שזה ליטוגרפיה שעוד לא פותחה באופן מלא, וכל מכונה עולה קרוב ל$100 מיליון. זה מה שמגביל.
זה חלק מההרצאה, אני תכף אגיע לזה. אוקיי? עכשיו... ליטוגרפיה זה החלק הכי קטן כאילו ב... הליטוגרפיה זה המכשור או המכונה שמציירת את הקווים ויוצרת את המרחק מפה לפה. כלומר, על מנת לייצר את המרחק מפה לפה, משתמשים בציוד שנקרא ליטוגרפיה. היא חורטת את החלקים ביניהם? היא לא בדיוק חורטת, היא עושה פרינטינג. התהליך הוא הדפסה, הוא סוג של הדפסה. כמעט כמו בתהליכי צילום. אז גם פשוט מקטינים כל פעם את הליטוגרפיה, ועכשיו זה בכמה 32 לנו? נכון. נכון מאוד, כן. עכשיו, יש הרצאה אחרת שהיא לא היום, שמתארת בדיוק איך מגיעים לסטרוקטורות האלה. אבל מפאת קוצר הזמן, נדחה את זה לפעם אחרת. קצת על הסיליקון. הבסיס לכל השבבים שאנחנו רואים זה הסיליקון, מספר אטומי 14. מה שמיוחד בסיליקון, שהופך אותו למוליך למחצה, זה מספר האלקטרונים בקליפה החיצונית שלו, שמאפשר לו בתנאים מסוימים להיות מוליך, בתנאים אחרים להיות מבודד. ומכיוון שאנחנו שולטים בתכונות האלה בצורה די טובה, סיליקון נבחר כסוס העבודה של תעשיית השבבים. לא בהכרח זה החומר היחיד, אבל זה החומר שיש לו את התכונות הכי מתאימות. למה הוא מתאים? הוא זמין, הוא זול, קל לשלוט בתכונות החשמליות שלו, הוא אמין בסופו של דבר, ומסתכלים על חול, הסיליקון מיוצר מחול, כאן תחמוץ את הסיליקון, זה חול, אבל הסיליקון מיוצר מחול, הוא נלקח מתוך חול בעצם, מאדים אותו ל-1800 מעלות, מייצרים גז שנקרא סילן, ואחרי זה משקים אותו ויוצרים סיליקון חד גבישי. כך שהחומר גלם הוא תחמוצות סיליקון שונות שנמצאות בחול, וכמובן כמה שהחול יותר נקי, פחות מזהמים, פחות חומרים זרים, יותר קל להגיע לסיליקון הנקי. כך שזה חומר שהוא מאוד מאוד זמין בטבע. מהסיליקון הזה מייצרים גביש, שנקרא גם אינגוט, מטיל סיליקון. מטיל כזה זה 300 מילימטר, הוא חד גבישי ברמת ניקיוניות מאוד מאוד גבוהה. כל הפרעה בשריג יכולה לגרום לזה ששבב שלם או וויפר שלם לא יעבוד. לאחר מכן מנסרים את זה לפרוסות ומקבלים את אותן פרוסות שראינו. אנחנו רואים כאן איך מנסרים את זה מאינגוט, ממטיל לפרוסות. לאחר מכן בפאב או fabrication plant עושים את התהליך הזה שאתה שאלת עליו לגבי ליטוגרפיה. זה לא רק ליטוגרפיה, זה תהליכי עיכול, תהליכי גידול, תהליכי שיקוע, תהליכים מורכבים. ואם מסתכלים על פאב כזה, זה הפאב של סנדיסק יחד עם טושיבה ביפן. הפאב הזה, הגודל שלו הוא 180,000 מטר מרובע. ב-180,000 מטר מרובע נכנסים 30 מגרשי כדורגל, עשרות רבות של בואינג 747 יכולים לשבת, ורואים את זה כמובן מרחוק, גם מהירח אפשר לראות כזה בניין. כן. נכון. זה אזורים שמשמשים לשתי מטרות. האזורים בין, השבילים האלה בין שבב לשבב, לזה את מתכוונת? בקצות. זה אזורים מתים, בגלל שהוויפר הוא עגול, ואגב, יש סיבה לזה שהוא עגול. אבל בגלל שהוויפר עגול והשבב הוא ריבועי, אז מטבע הדברים יש שטחים מתים שאי אפשר להדפיס עליהם שבבים. אבל בגלל המטיל, בגלל שהמטיל... יש שתי סיבות. אחת, תהליך הבנייה של המטיל, על מנת לבנות שריג, גביש, ברמת איכות מאוד גבוהה, הוא תהליך סיבובי מאוד מאוד איטי. אתה מכניס גרעין התגבשות לתוך סיליקון נוזלי, ואתה מסובב אותו לאט לאט ומושך. והתהליך הזה הוא עגול בהגדרה. דבר שני, רוב התהליכים בפאב הם תהליכים רדיאליים. תהליך של פיזור החומר של הפוטורזיסט, תהליך הייבוש. בגלל זה העגול נבחר כצורה מרכזית. אבל לא בהכרח זו צורה יחידה. היו ניסיונות גם לעשות את זה בצורה אחרת, אבל זה תהליכים רדיאליים. אז זה הפאב. לאחר מכן, גמרנו בפאב, אנחנו עושים בדיקה של הדייס, זה נקרא די או צ'יפ הטובים. לאחר מכן אפשר לנסר אותם, ולבנות מזה את הצ'יפ או את השבב כפי שאנחנו מכירים אותו, ובודקים ומוצאים למשל שזה דפוק. אחרי כל ההשקעה שנעשתה,
זורקים את הרכיבים הדפוקים, ובעצם בכל פאב יש מאות רבות של מהנדסים שהמטרה שלהם לדאוג שגם זה יהיה טוב, בגלל שלאבד שבב בשלב הזה, אחרי שבנינו פאב של 5-6 מיליארד דולר, שכולל מכונות הכי מתוחכמות שיש על פני כדור הארץ, והכנסנו את הווייפר הזה לתוך הפאב למשך 5, 6, 7 שבועות של ייצור, ובסוף לגלות שבגלל שמישהו ניגב את הזיעה וזיהם את כל הסביבה, והזיעה מכילה סודיום, וסודיום זה חומר נתרן, סודיום זה חומר מזהם בסביבה של סמיקונדקטור, מזהם מהבחינה הזאת שהוא גורם למוליכות חשמלית מיותרת. זה כואב הלב לראות יילד של 60% או 70% או 80%, בגלל שמישהו לא הקפיד כמו שצריך על גרגרי האבק, או על ההיגיינה האישית, או על קיום נכון של המכונה. כך שלראות כאן שבב מת, אחרי כל התהליך שתיארתי, וגם בשביל לבנות פאב של 5-6 מיליארד דולר, זה 3-4 שנים תכנון מראש. כך שמאות מהנדסים עסוקים באיך לדאוג שהכל יהיה ברמת ניקיוניות גבוהה. בואו נחזור רגע לזיכרון. אגב, שאלות עד כאן? למחזר מבחינה זה שיתפקדו. יש אפשרות, תלוי בסוג הדפקט. תלוי בסוג הדפקט, יש אפשרות מסוימת. אגב, הנפולת של שבבים בכלל בעולם היא מאוד בעייתית, בגלל שהם גם מכילים כימיקלים מסוכנים, גם מכילים זהב שהוא בעל ערך, ויש עולם שלם היום שחושב איך אפשר למחזר שבבי אלקטרוניקה. מותר לך לנשום במפעלים שמייצרים את הדברים האלה? מה זה? מותר לנשום במפעלים האלה? אני תראה מראה לך סרט איך משנים שם. אוקיי, בואו נחזור רגע לזיכרון. זיכרון דיגיטלי. דיברנו על תכונת הנדיפות, ראינו דוגמאות. דיברנו על נפח אחסון, ראינו מה זה ג'יגה בייט, פטה בייט, טרה בייט. אגב, מה השבב הבודד הגדול ביותר שקיים היום? עם הנפח הגבוה ביותר? 8 ג'יגה, 16. ג'יגה בייט? 132. השבב הבודד הגדול ביותר שקיים היום הוא 32 ג'יגה ביט, שזה שמינית, ומנחם, לכם כבר יש יותר גדול, נכון? 32 זה הדי הגדול ביותר שנמצא במאס פרודקשן, על די בודד. 32 ג'יגה ביט חלקי 8 זה 4 ג'יגה בייט, נכון מאוד. יש לי כזה קטן של 8, איך זה יכול להיות? אנחנו רואים עלות מחיר, זה פרמטר מאוד קריטי בתעשייה שלנו. בעצם התעשייה נבנית על הציפיות שכל שנה המחיר ירד בחצי. מחיר, אני מדבר על מחיר פר ג'יגה ביט, או הקוסט פר ביט, ירד בחצי, והנפח יוכפל פי 2. אלה הציפיות שקיימות בתעשייה הזאת, זה הכוח המניע של השקעות בפאבים חדשים, בתוכניות של נוקיה, של אפל, של IBM, למוצרים העתידיים שלהם, כך שיש כאן השקעה גדולה מאוד בכל שנה להביא טכנולוגיה חדשה. ביצועים, מה המהירות? מהירות העברת המידע. עמידות, איציק דיבר על זה, וכמובן צריכת חשמל. כשיש לנו טלפון עם בטריה, אנחנו לא רוצים שהבטריה תיגמר מהר. חשוב מאוד מה תהיה צריכת החשמל. אז אם מדברים על נפח אחסון, ב-2002 היה 1 ג'יגה ביט לשבב. היום אנחנו ב-32 ג'יגה ביט בשבב, כאשר השבב הוא בערך אותו גודל. ואנחנו רואים באיזה קצב כמות ביטים מוכפלת כל שנה בשביל להגיע תוך 6 שנים מ-1 ג'יגה ביט ל-32 ג'יגה ביט. רגע, מה שהתקנתם בעצם זה את המרחק בין הטרנזיסטורים? כן, כן. זה מגדיר בעצם את הגודל הקריטי בתוך השבב. פשוט יש יותר טרנזיסטורים. יש יותר טרנזיסטורים, בדיוק. ואיך אתם יודעים? אני יודע שיש 65 ננומטר, 45 ו-32. נכון. זה לא בינארי, זה לא בינארי, זה די... גם כל חברה, יש חברה שקוראת לזה 34 ננו, ויש חברה שקוראת לזה 32. זה די... בסופו של דבר יש כללים, סטנדרטים, איך אתה מודד. וכל חברה מגיעה לפיין-טיונינג הקצת שונה שלה. אינטל למשל הולכת על 65. לא בהכרח סנדיסק הולכת על 32, מייקרון הולכת על 34. כל חברה יש לה את הפיין-טיונינג, איך היא מודדת את זה, כן. כן, מה עושה בעצם כשאתה מודד את המרחק
בין הטרנזיסטור מבחינת האלקטרוניקה, מבחינת מה פרויקט מבחינת? אני מקטין את המרחק, אני לא מגדיל. כשאני מקטין, מתחילות תופעות של הפרעות הדדיות. ואחד הדברים שלומדים בחברה כמו סנדיסק, זה איך לאפיין את ההפרעות ההדדיות האלה, לשלוט בהן ולמנוע אותן. אבל כמה שאתה מתקרב יותר, יש יותר הפרעות הדדיות בין טרנזיסטור לטרנזיסטור, בין אלקטרון שיושב פה לאלקטרון שיושב לידו, תופעות של השראות, של קבליות, ואנחנו לומדים איך לשלוט בזה. אם משווים את זה לנייר, התופעה של האנדיורנס, העמידות, כשמוחקים את אותו נקודה בנייר הרבה זמן, בסוף נוצר חור. אחד הדברים שאנחנו מנסים אצלנו בפלאשים, וזו אנלוגיה מלאה בין נייר לפלאש, זה לפזר את תהליכי המחיקה והכתיבה באופן אחיד על פני כל הדף, כדי שלא תיווצר נקודה אחת שהיא סופגת את כל העומס. ממש אנלוגיה לנייר. אותו דבר בנייר עיתון, שמים אותו בשמש, הוא מצהיב, וזה משפיע על תופעה של data retention. מה שאנחנו מנסים לעשות זה לשלוט בטמפרטורות, לזהות מתי הוא מתחיל להציב באנלוגיה ולנסות למנוע את זה. קצת על תיקון שגיאות. נגיד בתמונת המונליזה נוצרה שגיאה. יש לנו תהליך שבו אנחנו יודעים לזהות איפה נוצרת השגיאה, ובאמצעות מנגנון של bed blocks, מה שנקרא, או מנגנון של ECC, אפשר לזהות את השגיאה ולמנוע את זה שהיא תפריע למשתמש. קצת על מהירות. 10 משאיות לא מסוגלות לנסוע באותה מהירות כמו פרארי אחת, בסופו של דבר. יכול להיות ש10 משאיות מסוגלות לסחוב פי 10 יותר מטען, אבל לא בהכרח המטען הזה יעבור יותר מהר. וכשאנחנו מדברים על ביצועים או פרפורמנס של שבבים, אנחנו גם מדברים על הבנדווידס, שזה כמות המידע שעוברת ליחידת זמן, אבל גם על המהירות, שזה ה-latency. וטויוטה לא נוסעת כמו פרארי. וכשמאפיינים שבבים, זה חשוב להתייחס גם ליכולת הזאת וגם ליכולת הזאת. מישהו שאל איך נשמר זיכרון, אז אם זה סכמה של טרנזיסטור, אני מניח שכולם מכירים את זה, כאן נמצא תא הזיכרון שנקרא floating gate בשפה המקצועית. תא הזיכרון הזה הוא מוליך שהוא מוקף כולו במבודד, וכאשר מפעילים מתח מסוים של 20 וולט, שזה מתח לא סטנדרטי בשבב זיכרון, זה מתח מאוד מאוד גבוה, רואים איך האלקטרונים קופצים מכאן לכאן בתנאים של המתח של 20 וולט. ברגע שהאלקטרונים קפצו לכאן, הם נעולים. זה כמו קופסה שסגרנו אותה במנעול. האלקטרונים נעולים כאן, הם כבר לא יכולים לברוח עד לאותו רגע שקורה הדבר הבא. אם אנחנו מחליטים ביודעין, עכשיו להפעיל את ה-20 וולט פה, האלקטרונים מסוגלים לברוח חזרה. כל זמן שאין את ההפעלה של 20 וולט לפה או לפה, אלא עובדים רק במתחים יותר נמוכים, של 3 וולט, 1.8 וולט, מתחים אחרים, אז 5 וולט, אז האלקטרונים נעולים פה, לא יכולים לצאת, והאלקטרונים שיושבים פה הם אלה שגורמים לנו להבחין בין ביט 0 לביט 1. בין קריאה 0 לקריאה 1, וככה בעצם נוצר כל הזיכרון הדיגיטלי. רק ה-20 וולטים הוא קופץ כאילו כלפי רק כשמפעילים... את הביט ב-1 או 0? כן, כן. אם זה ה-20 וולט כאן או ה-20 וולט כאן. עכשיו, מתי האלקטרונים בכל זאת בורחים מפה, באופן לא רצוני? יכול לקרות מתישהו שהמתח נמוך יותר? לא, לא. גם יכולות להיות התפרקות חלקית כשהמתח נמוך יותר, זו תופעה שקיימת במשך הזמן, כשיש הפרעה. כשהחומר הזה הוא מתקלקל, זה גם יכול להיות. כשהחומר הזה, שזה תחמוצת הסיליקון מתקלקל, יכולה להיות זליגה של אלקטרונים. התופעות האלה של הזליגה הן תופעות בלתי רצוניות, שגורמות לבעיות אמינות או בעיית data retention. רגע, אבל אמרת שרק ב-20 וולט זה יכול להישמר, אז איך נניח אם... לא, ב-20 וולט זה לא נשמר. ב-20 וולט זה קופץ מהרמה הזאת לרמה הזאת. כלומר, ב-20 וולט אני מכניס את האלקטרונים בפנים. אני עושה פעולה שנקראת כתיבה. אוקיי, אבל נניח שאני רוצה לשמש בדיסק-און-קי שלי
שה-USB עובד על 5 וולט. נכון, יש לו בפנים מעגלים חשמליים שנקראים charge pump, שמסוגלים להעלות את המתח. נכון, זה לא מתח חיצוני, זה מתח פנימי. כן. לא, בזיכרון שלנו חייבים לבצע מחיקה קודם. ישנם זיכרונות אחרים שאפשר, אבל בזיכרון הזה חייבים לבצע קודם כל מחיקה. בואו נראה את הסרט ג'ודי, יכולה לעזור לי? יש פה רופא. איפה הסרט? טוב, מה שנראה עכשיו זה הצצה. כן. כאן. נראה הצצה לתוך מפעל ייצור של שבבים, במקום שבו הוופר כבר מוכן. וכמו שאתם אמרתם בעצם, הטכנולוגיה הזאת מתקרבת
מתקרבת לקצה גבול היכולת מבחינה פיזיקלית, טכנולוגית, וגם מבחינת היכולת לשלוט בעלויות. יש הרבה מאוד מחקר ופיתוח בניסיון לזהות מה יהיה הדור הבא של הזיכרון, מה יהיה סוגי הזיכרון הבא, כאשר בפירוש מדובר על שיתופי פעולה בין דיסציפלינות שונות של הנדסה, של טכנולוגיה, ולא רק. ולכם כנראה תישאר עוד הרבה עבודה. תודה רבה, כן. אפשר לשמור על זה ולהעביר על זה את המידע. איך אפשר להעביר על זה, אמרת את הספרים? איך אפשר להעביר על זה את הספרים? הרעיון הוא שזיכרון דיגיטלי, ברגע שיש לך אפשרות לשלוט בכיבוד של 0 ו-1, מה שנקרא כיבוד ספרתי, אתה יכול לתרגם את זה אחרי זה לכל אות שאתה רוצה, מבחינת כתיבה, תמונות, מוזיקה וכל מדיה אחרת. כל הרעיון הוא לשלוט בגידוד הספרתי, כמו שהראיתי קודם, ברגע שיש לך טרנזיסטור אחד שאתה יודע לקרוא עליו 0, וטרנזיסטור שני שאתה יודע לקרוא עליו 1, אתה יכול בעצם את זה לתרגם באמצעות חשיבה דיגיטלית לכל סוג של אות שאתה, או כל סוג של קונטנט שניתן לקדם את המצווה. יש לזה כאילו מכשיר מיוחד שמתחבר למשהו. יש טכנולוגיה, כן. אבל זה מה שיש היום לתת בשבילים לעשות, אבל כמובן זה עולם תוכן